אשרינו מצאו חלקנו, מרים גואלנו. אנחנו ממשיכים הלאה עכשיו בתוך הדרשות על הפסוקים. בפעם הקודמת היה מאוד ברור האופן שבו התורה מציגה את המסע אל החירות כמשהו שהוא חייב להתחיל מהדחפים הבסיסיים ביותר של היקום בעצם, הדחף לפרוט ולרבות, למלא את כל הארץ, זה הציווי הראשון של הקדוש ברוך הוא, הברכה הראשונה שהוא מברך, הוא מעיד על זה שבעצם ביסוד ושורש הכל יש את הרצון האלוקי לחלוק איתנו חיים, וכל אדם שהוא מוסיף חיים ברמה הביולוגית, זה מתחיל משם, אבל זה בעצם לא שם רק, זה הערך השורשי והמשמעותי והעוצמתי ביותר שיש מעשה פרישית, זה הדחף הזה להוסיף חיים, למלא את כל הארץ בביטוי של יקרת החיים והרצון להיטיב. אז המצב שבו מצרים מעבידים אותם ומענים אותם ומכבידים עליהם בא, כמו שראינו, כניסיון להחליש, להמאים, להכחיד אותם מאותה תנועה של הוספה וריבוי חיים. כן? כי כשמסתכלים על הפסוקים אז רואים הם לא באו כדי לשעבד אותם. בהתחלה זאת לא הייתה המטרה. המטרה היא איכשהו צריך לעצור אותם מלהרבות חיים. כן? וכאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ, זה נורא משמעותי לתורה. התורה לא אומרת כאשר יענו אותו כן יאמינו ויבטחו בשם. או כאשר יענו אותו כן יתפללו ויזעקו אליו יתפלח. אם היו כותבים איזה ספר דתי היום, לדבר על עם ישראל והתוקף האמונה שלהם והביטחון בבורא, אז בטוח היו ממסגרים את זה במסגרת כזאת דתית, כן? החומש, ממש לא. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. הם בדבקות עם שורשי ומשאבי החיים. וזה, אני חושב, כל כך יקר, כי שם בדיוק הייתה טעות פרעו. פרעו חשב שאני אסלק את הגברים, שהם בעלי האמונות, בעלי האידיאולוגיות, בעלי האידאות. נחיד אותם, נשאר עם הנשים, ונוכל לשעבד אותם אלינו, ולא כך, אדרבה. הגברים התמוטטו, והנשים המשיכו לדחוף לחיים. אז זה ראינו, ואיך שגם האגדה, חשוב לה לומר, ברגע המפתיע הזה של הפירוש על המילה ורב, כן, עצום ורב, שהרב, הריבוי הזה הוא ריבוי של חשק, ריבוי של אהבה, ריבוי של עתודים, ריבוי שבעצם מגלה שלא תתאה לחשוב שהפריה וריבייה זה סוג של דחף טבעי שנובע מצורך ההישרדות, אלא זה דחף מוטבע מפני אהבת החיים. הדרך הטובה ביותר להציג את זה היא בתמונה של המשיכה הזאת, התאוותנית של הקדוש ברוך הוא כביכול אל כנסת ישראל, כאילו שפשוט אוהב אותנו, וזה הרב, כאילו גדול, עצום ורב. נהיינו יפים, נהיינו מפתים, נהיינו, כן, לא רק מרובים. הנקודה כאן היא שהטעות העצובה של ההסתכלות על העולם היום כסוג של מסע להישרדות או התפתחות בעקבות
החזק ביותר, המתאים ביותר לשרוד, שהוא שורד, להסתכל על זה כאילו שזה ה, זה ה, השורש של התנועה וההתפתחות, שזאת המגמה, זה נורא, נורא נורא מקטין, וכאן ההגדה כאילו מזהיר אותנו מפני זה. אל תחשוב שכן, כאשר יענו אותו כן יבא וכן יפרוץ, לא ניתן להם להכחיד אותנו. לא, אנחנו ממשיכים להיות אוהבי החיים. ממשיכים להיות מגדילי החיים. כן? אני רוצה רק עוד להוסיף לזה, כי עוד בהמשך הדברים אנחנו נראה עד כמה זה חשוב להגדרת החירות ולמסע של החירות, לזהות מהם הערכים הבסיסיים המוטבעים בנו כבני אדם. כן? זה מאוד מאוד חשוב. אנשים לפעמים חושבים, וזה גם כן סוג של זליגה לכיוון הדתיות, של קבלת הסמכות האלוקית גם כן כסוג של אם לא יהיה מוסר אלוקי, אז הכל ילך ויתפורר. לא יודע, ראיתי לא מעט אנשים שמקבלים את המוסר האלוקי, והם אנשים מאוד מזיקים. הם מתחילים ויוצרים כל מיני מצבים שבהם יש מלחמות והשפלות. לא בטוח שקבלה של המוסר האלוקי במובן הדתי הוא המבטיח בפני אנדרומולוסיה. אני נוטה לסבור שהתורה בעצם מלמדת באיזשהו מקום על הטוב שנמצא תמון באדם, שהרי התיאור הראשון שלנו זה שאנחנו נבראנו בצלם אלוקים, שלא נשכח. אז המגע עם הצלם אלוקים שבנו, כאשר אין ספק שיש עוד דחפים ויצרים, אבל כשאנחנו באים אל האסנס של מי שאנחנו, להיות בצלם אלוקים, אז זה אומר שאנחנו משתתפים עם האלוקים בערכים הכי חשובים שיש לו, בשאיפות הכי בסיסיות שיש לו. ואז החירות הוא נהיה לא רק נושא של שחרור מפני רודן חיצון, אלא גם שחרור מפני הרודן הפנימי שמעמעם את החיים, שמחבא את האמת הפנימית הזאת, או שמעוות אותו בגלל היצרים והדחפים החיצוניים יותר. כן? אז אני אומר את זה גם בהקשר הזה, זה חשוב לתורה לציין את הדבר הזה, כאשר יענו אותו כן יבא וכן יפרוץ. יש כאן משהו שמקיים את הרצון, והנה הדחפים האלוקיים הבסיסיים ביותר. כן? עולם חסד ייבנה. הרצון להיטיב, הרצון להגדיר, הרצון להשביח, הרצון להביא לידי ביטוי מלא, כן? של הטוב הפנימי שקיים. כן? אז זהו, אז כל אלה חשובים מאוד מאוד, כי אחרת החירות עלולה להיות, כשמפרשים את זה בצורה לא נכונה, יצאנו מעבדות למצרים, ונכנסנו לעבדות אל האלוקים, וזהו, והעבדות הזאת היא בעצם אותו הדבר. יצאנו מרודן אנושי לרודן אלוקי. אבל זה ממש לא, כמו שדיברנו על זה ארוכות. יש עבדות לרודן אנושי, יש להיות עבד במובן של להיות עובד את הרצון האלוקי, כן? מבטא אותו בחיים, מתמסר אליו. זה שונה מסתם איזשהו קבלת סמכות, כן? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נברא. אמן. איי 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 בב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 
כמה דברים ש... כאילו, היו צריכים להיות מאוד פשוטים במובן שלהם, כן?
ויורה אותנו המצרים, ויענו, ויתנו עלינו עבודה קשה. אין פה הרבה, על פניו הרבה עבודה. כן, הרבה מה לדרוש. אבל מסתבר שיש הרבה מה לדרוש. כאילו, קודם כל, ויראו אותנו המצרים, בואו נסתכל רק על הפסוקים. ויראו אותנו המצרים, זה כותרת, ואז נקודותיים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. או, שזה שלושה דברים, ויראו אותנו המצרים, ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. כן? אז חז"ל בהגדה לומדים את זה כשלושה דברים. קודם כל, הראו לנו, כן? אחרי זה עינו אותנו, כן? ואז יתנו עלינו עבודה קשה, כן? ככה לומדים את זה. בואו נסתכל את הדרש, אז נעמיק. ויראו אותנו המצרים, כמו שנאמר, הווה נתחכמה לו. פן ירבה, והיה כי תקרן למלחמה, ונוסף גם הוא אסוננו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. עשו אותנו רעים, הם התייחסו לנו כאילו אנחנו... אני חושב ש... זה נשמע, יראו אותנו. ככה זה נשמע. בדיוק. הנה, הם יעשו לנו מלחמה. הם לא הראו לנו, הם הראו אותנו. כן? לגמרי. כאילו, התנועה הראשונה של המצרים זה הדה-המיוניזציה, כן, של האויב, כאילו שהם האויבים. קודם כל צריך להגדיר אותנו כאויבים, שהמשימה שלנו היא בעצם לגרש אותם מן הארץ. כן, לגמרי, לגמרי, מסכים איתך. כן, ו... השאלה שבאמת הייתי מעוניין לדעת אם חשבתם על זה, יש לו תשובה. אם זאת באמת הדאגה, אם זאת באמת הדאגה, אז למה שלא יגרשו אותה? לפני שזה מאוחר מדי. כי אז עוד איך נבוא עליהם? להתארגן בחוץ ונחזור? לא יודע, אם יש סיבה לחשוב שאנחנו כל כך רוצים... להיות בעלי מצרים? אולי, זה מעניין מה שאתה אומר, כאילו, שאם זה מה שהם חוששים, אז זה, החשש הזה ימשיך גם אם הם לא שם. לא יודע, לא יודע, אפשרי, אפשרי. סוף סוף חשוב להם כן לשמור על העם בתור עבדים. הם עדיין לא העבדים. הם היו רועי מקנה בארץ גושן. הם לא היו עבדים עדיין. לא, ואיך שהתורה מציגה את זה, העבדות היא לא באה מפני שהם זקוקים לעבדים. העבדות היא באה כאמצעי להפחית את הילודה שלהם. כן? כמו ש בפשט הדברים, כאילו, זאת הדאגה. אוקיי? אז אם זאת הדאגה, אז תגרש אותם מן הארץ. לא. ואני חושב שכאן, א', מה שאמרת זה ממש, ממש נכון, שזה אמצעי להתיר את דמם בסופו של דבר, לעשות אותנו לרעים, כן? לעשות אותנו לרעים. אני גם רוצה להציע אפשרות אחרת, ומאוד יכול להיות שיש כמה אפשרויות להבין מה הם מתכוונים כאן. ויראו אותנו המצרים, הם... עושים לנו דברים מתוך רוע, כאשר מציגים בתחילת הדרך משהו שהוא איננו הדבר שבאמת מתכוונים אליו. המגמה היא לגרום לנו ללכת ולהיחלש ולהתמעט. אבל הם לא מציגים את זה ככה. הם צריכים עובדים. כלומר, ההווה נתחכמה לו, זה הרוע. הרוע נמצא בתחכום, בחוסר היושר, כאילו בניצול התמימות שלהם. כן, ולא אומרים דבר ישיר.
עוד כאן מאוד, מאוד בולט הוא שבסופו של דבר אנחנו כאן נמצאים במצב שבו הדבר שמביא את העבדות היא הרצון שלהם לחבות אצלנו את הלהט של, של החיים, את הלהט של, של עשיית חיים, כן? וזה לפי הנשמע, גם המפרשים כולם רובם הולכים לכיוון הזה, ויענונו מה העינוי, כמו שנאמר, וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם. כאילו המגמה זה לענות אותם. ואיבן הרי מסכנות לפרעות פתאום ואת רמסס, ויתנו עלינו עבודה קשה, כמו שנאמר, ויבידו מצרים את בני ישראל בפרך. כן, כלומר המגמה היא לא, שוב פעם, היא לא העבודה, המגמה כאן היא העינוי, להפשיט אותה מכל חשיבות, להפשיט אותה מכל מעמד ומכל חשק חיים, להפוך אותם לעניים ומעונים. ראיתי כמה כאילו המהר"ל אומר כאילו שירא אותנו וכולי, איפה קו שבפסוק הזה לא כתוב שום רעה שעשו בפועל, הוא לא הולך לכיוון הזה שהפכו אותנו לרעים. זה נורא מעניין הרעיון הזה. בכל מקרה, רק הדיבור והמחשבה שהיו אומרים הבא נדחק מלא, מכל מקום דרש דבר זה על הווה יראו, מפני שההתחכמות לענות אותם מורה על שהיו המצרים מתנגדים לגמרי לישראל, חושבים עליהם רע. כמו מישהו מתנגד לאחר, תמיד חושב עליו רע. אבל ויענונו שנתנו עליהם עבודה, כן, זה דבר זולת זה. ושגדילו את המלאכה יותר מכשיעור, אז לכן הם עוד הרבו עבודה אליהם כדבר אחר. כאילו הם רצו להזיק לנו, הם רצו להזיק לנו. העבודה היא לא משום התועלת שהם הולכים לקבל מזה. וחז"ל אומרים כאן שני דברים. אחד, שפתאום ברמסס הם היו, רש"י אומר, הם היו מקומות שמיד כשהיו בונים אותם היו נבלעים לאדמה. הכל עניין של לשבור את המחשבה והתחושה שכדאי להיות כאן בעולם, יש לי כאן מה לפעול, יש לי כאן מה לתרום. אתם מכירים את הרש"י הזה? פתאום זה פי התהום היה עולה אותו. כל יום הם היו בונים, ולמחרת מגיעים וזה כבר שקע לתוך האדמה. גם רמסס, שזה היה הולך ומתמוסס, כן, מתמוסס, כן. כלומר, זה הרע שמתמוסס, כאילו, שגורם לזה להתמוסס. לא, כאילו, חז"ל מתכוונים להבליט שם שלא היה להם שום חיפוש אחר תועלת. הם רק רצו למנוע מאיתנו מלגדול. זה מלמד על, על סוג של, סוג של התנגדות לחיים. ומאוד משנה את הסיפור של מה קורה שם במצרים. זה לא, הבעיה היא לא, הבעיה היא לא העבדות, כן? והשיעבוד הוא בעצם המשימה שלהם לעצור בעדינו מלאהוב, מלאהוב את העולם ואת עצמנו בתוך העולם. האם העבודה הקשה היא עינוי? אז חז"ל לומדים שהפרך, יש גדר הלכתי לפרך. אסור להביא עבד יהודי בפרך. כן, מה זה הפרך? אז זה לתת לו עבודות שהן לא מתאימות לו.
זה לא עבודות שהן שוברות אותו. הקושי שבעבודה כאן היא לא שזה כאילו משקל כבד. הקושי שבעבודה הוא שזה מטשטש את האחיזה שלי בזהות שלי. כן? חזל אומרים על הפרך שהיו נותנים לגברים עבודות של נשים ולנשים עבודות של גברים. כאילו, זה הפרך. אז מה זה העינוי? אז זהו, אז אם כן, העינוי זה משהו אחר. אבל לפי מה שפירשתי, העינוי זה שנותנים עליהם עבודה שהוא פשוט סבל ללא שום הועיל. זה כמו לעבוד עבודה סיזיפית. שאתה... ומה קורה כשאתה נמצא במצב הזה? כאילו... כשיש לך משהו ואתה עושה את זה ויש לך איזו תוצאה או תועלת לעולם, אז יש ערך במי שאני, במה שאני נותן, ויותר בעומק, יש סיפוק מפני שנבראנו להיטיב. יש סיפוק שנבראנו להיטיב. אז אם אני שם אותך במצב שבו אתה לא יכול להיטיב, וכל העבודה שלך היא יורדת לתימיון, כן? בסדר, יורד לתימיון, לא יודע. נגיד, שילמו לך? שילמו לי, כן? יש לאנשים כאב, שלמרות ששילמו והתפרנסתי טוב, כל הסיפור ירד לתימיון. עבדתי על איזושהי תוכנה או המצאה או משהו ושילמו, היה לי את המלגה, אבל זה לא הצליח. בסדר, מה אכפת לי? מה אכפת לי? בינתיים חייתי. אנשים לא אומרים ככה. מה? אתה אומר, יש הרי מדרש שאומר כדי לכאורה בדיוק הפוך ממך עם החוויות, שהיו שחקים חוויות יין והן ריקות והן כאילו מחוררות והכל נוזל ושם כאילו הפאנץ' הסיפור זה שאחד אומר להם, מה אכפת לכם? אנחנו כאילו, זה העבודה שלנו, מה עשית? כאילו... מאיפה זה? זה מדרש? אני לא זוכר אם אולי אפילו גומר, אם זה גומר אני אשמח למצוא את זה כאילו על עבודת השם, כאילו שזה לא פשוט, שזה לא... אבל זה כל כך לא נכון, וואי, זה חולני, זה ממש חולני. אני 100% שאין מדרש כזה. אני חושב שיש משהו אולי בסיפורים של... אני מוכר מה שאתה אומר. כן, רבא בבא חנה אולי, שראה, אבל זה אנשים ש... טוב, אני לא יודע מאיפה זה לקוח. אני אשמח שתמצא. בינתיים אני יכול לנפנף. אם זה מדרש חזל, אני אתמודד. אבל גם מה שאנחנו מדברים על עול מלכות שמיים, כן? עול מלכות שמיים, הבעל התניא כותב על זה בתניא, דבר ממש, מה זה מקסים? הוא אומר שעול מלכות שמיים היא כמו שהשור שהולך בשדה. אם אין עליו עול, הוא לא מועיל. רק כי יבער הולך ומזיק ברגליו. תשים עליו עול והוא מועיל. המהות של עול מלכות שמיים היא לא שיש לך משקל על הצוואר. המהות של עול מלכות שמיים היא שיש לך חיבור אל העולם באופן שבו כשאתה מושך, כשאתה עובד, כשאתה משקיע, אתה מועיל. אתה מועיל. זה פשוט, זה פירוש יפהפה, כי הרי שמו הקדוש ברוך הוא אותנו בעולם לעובדה ולשמרה, יש תועלת, כן? תשאל מה התועלת שיש בתועלת, אתה יכול לשאול מה שאתה רוצה, כן? אבל כשאני אומר, ובחרת בחיים למען תחיה, אני אומר שיש ערך בחיים. אבל מסתבר שעומק החיים היא כוחה בפועל שאני מועיל, אני מוסיף משהו, אני מגדיל חיים. הוא מחזיר אותנו לאיפה שהיינו לפני כן. זאת אומרת שהם מונעים מאיתנו את התועלת, כן? הם אנטיתזה של חסד, הם אנטיתזה של הגדלת חיים. וזה עמוק, כי לדעתי כל פשיזם וכל רודנות הוא בעומק שלו נובע משנאת החיים. מה היה אוהב חיים? בוא נאמר ככה, מי שאוהב את החיים
הוא מאמין בחיים, מאמין בחיים. וזה מה שהתכוונתי לומר לפני כן. אם אתה אוהב את החיים, זה אומר שאתה מאמין בערך החיים. לא ככה? כאילו, אחרת למה אתה אוהב אותם? אתה אוהב אותם כי אתה רואה בהם ערך. עכשיו בוא נלך לזה השלב הבא. אני רואה בהם ערך מפני שאני רואה את הערכים, את הערך, את הטוב שנמצא בהם, אוקיי? הפשיסט אין לו אהבת חיים, כי באמת הוא לא מאמין בחיים. הוא מאמין בעצמו, בכוח של שלטון לשלוט על החיים ולמנוע מהחיים להביא את עצמם לידי ביטוי, מפני שזה מסוכן. זה יוביל לתוהו. זה אנדרומוסיה. אין לחיים באמת מגמה ומשימה פנימית. אז לכן אני כל הזמן צריך להגביל אותה, בדיוק, להגביל אותה, כן? אז הפשיזם כאן, או הרודנות כאן, הפרואית, כן? היא פרנואית, כן? היא נובעת מרוע, פערה, כן? הוא פערה, יש כאן משהו שהוא בעצם בא למנוע חיים, זאת הנקודה. אז לכן אני, כמו שאמרת, אני אעניק לכם חוויית עצמכם כרעים, כן? או המראה שלכם כרעים, או במובנים האחרים, אני לא אגלה את המטרות האמיתיות שלי. אני מראה לכם במובן הזה שאני בא עכשיו לעקור מכם גם את היכולת שלכם לקחת עמדה, כי אין לכם בכלל מושג מה אנחנו באים לעשות לכם. אבל הנקודה יותר משמעותית כאן היא, ואני אתן עליכם עינוי, שהעינוי מפשיט אותם בוא נאמר, הם נשארים עניים, כן? לא משנה כמה אתה משקיע, כמה אתה עושה, כמה אתה עובד קשה, פי התהום בולע את כל מה שעשית. כל הבניין שבנית הולך ומתמוסס. זה עינוי, אתה נשאר עני לגמרי. עני לגמרי, אתה מבין מה אני אומר? כאילו, מפשיטים ממך כל דבר שהיה יוצא ממך כפרי ותועלת ותוצאה, עשיתי משהו. לא עשית כלום. אתה אני מוחלט, כן? זה הבעיינו. ולכן גם, לכן הלאה, הקושי של העבודה היא שגם העבודה שאנחנו עושים, היא אף פעם לא תהיה מתאימה למי שאתה. אנחנו עובדים על ההכחדה של תפיסת הערך של עם ישראל את עצמם, כן? ואחרת, כאילו, לא ברור מה יענונו, ראינו עלינו עבודה קשה, זה שני דברים שונים, כן? עכשיו, אני יודע שמה שאני אומר כאן הוא בנוי על מה שהמדרשים אומרים, שפרך, שהם היו נותנים להם עבודות שהן אינן מתאימות להם. אבל יש לי סימוכים מחז"ל שככה הם לומדים את האיסור ולתת לעבד עברי עבודת פרך, זה הגדר של עבודת פרך בחז"ל. וגם רש"י מביא כפשט, כן? אני די בטוח שהוא אומר את זה כפשט שם, את פיתום ואת רמסס. כן. זה המהות של פתאום את רמסס. הוא לא אומר את זה כאן, הוא אומר את זה במקום אחר, כן? אפשר
אפשר לשאול עליו. כן. איזה חורג, אבל יש בזה משהו שהוא נורא, כאילו, דווקא נורא להביא את המציאות בעיניים. כי בוא נגיד שהם היו בונים מרים במקום אחר שאין בו ביצה, אז אחרי 1,000 שנה אז הם היו נחרבו נשקות באדמה. אבל כאילו... אותה מה? אז עיר במקום אחר הייתה נחרבת אחרי 1,000 שנה. אבל גם היא בסופו של דבר, כאילו, זה לא ש... כל החיים הם כאלה, אתה אומר. בסוף, כן. זה לא ש... איפשהו אפשר להגיד, באמת לא עשיתי כלום. תדעי רק כמה אני מסתכל. זה לא הוגן להסתכל ככה, כי התועלת שתהיה אם זה יחזיק 1,000 שנה, היא כל מה שזה יועיל לאנשים שיהנו ממנו. בכל זאת היה תועלת. גם שהבניין בסוף מתמוטט, כולנו יודעים שהבניינים מתמוטטים עם הזמן, אבל בינתיים גרים בתוכה, כן? אז על זה צריך תמיד להסתכל, כן? כן? חוויה מאוד, כאילו... מאוד מתחתך. אבל אני מבין למה חז"ל יפרשו ככה, כי כמו שאמרנו בהתחלה, לא היה להם שום עניין מההתחלה לשעבד אותם כשלעצמו. עדיין צריך עיון אצלי. למה עם ישראל לא הלכו? כאילו, לפני רגע ראינו ויגור שם, שלא בא להשתקע. הם השתקעו שם, ויחזו בה, כתוב בסוף ספר ראשית. הם נאחזו בה. יש כאן משהו זה נהיה חלק מהם. דבר מרתק קורה. במביא הביקורים הוא מיד מספר, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע השם את קולנו, וירא את עוננו ואת עמלנו ולחצנו. כן? אבל תראו מה קורה פה. ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, כמה שנאמר, ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויענחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו, ותעל שוועתם אל האלוהים מן העבודה. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל במשך כל הפרק הראשון והפרק השני של ספר שמות, עם כל מה שהם סבלו, וכל מה שהם עברו, אף אחד לא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. אין שם שום צעקה, אין שם שום תפילה. כן? רק בסוף פרק ב', אז כתוב, ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויינחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו. ותל שבתם אל האלוהים מן העבודה. ופה הפסוק מבליט מה, לעומת מה שבספר דברים? שהם לא זעקו, שהם זעקו, אוקיי. ויזעקו ותעל שוועתם אל אלוהים. כן, זה נשמע שהם לא פנו ישירות להשם. ממש, אני איתכם. כאילו, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, איפה מצאנו שהם זעקו אל השם אלוקינו? כן. אני, הנה הטענה שלי. הפסוק בשמות
שוב פעם, ויהי בימים הרבים ההם וימות מלך מצרים וינחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו, מאוד שונה מן הנצעק של דברים בשני דברים. אחד, מה שציינתם, דברים זה ונצעק אל השם אלוקינו, ובשמות ובדברים הוא רואה את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו. לא נכון. לא נכון. לפי ספר שמות, מה הוא ראה, או בוא נאמר, מאיפה הגיע הזעקה, וינחו בני ישראל מן העבודה ויזעקו. ותל שבתם אל אלוהים מן העבודה, ולא מן הסבל. זה לא מן הסבל, זה מן העבודה. וזה הבדל גדול מאוד, הבדל גדול מאוד. כי אם אני זועק מהסבל, אני זועק מהסבל. עכשיו אנחנו כולנו יודעים, הרבה אנשים סובלים בעולם, הרבה אנשים סובלים בעולם, לא צריך ללכת רחוק, למצוא אנשים סובלים. אני לא מדבר על נפשית, גם פיזית, כן, ללכת לאחד מה... בתי החולים, להסתובב שם במסדרונות, הרבה אנשים סובלים, כן? זה לא נראה שזה הנושא לפי ספר שמות, הסבל שסבלו. הנושא לפי ספר שמות הוא שדי כבר עם העבודה. כלומר, אנחנו זועקים מפני שאנחנו חסרי החירות. אנחנו זועקים מפני כל המציאות שתיארתי עד עכשיו. לא את הסבל והצער, כן, מן הכאב. הליבון כאן הוא ליבון של מי באמת זועק לחירות. מי לא מוכן להמשיך עם העבודה. ואני מסכים איתך, זה אין פה לפחות בצורה מפורשת, אין פה תפילה. זעקה מפני העבודה. עכשיו אני חושב שאפשר להבין את זה בפרק א' ופרק ב', המצרים יעשו באופן תהליכי הכניסה הזאת למצב שבו הם היו פשוט העם המדוכא, כן? ואז ויהי בימים הרבים ההם וימות מלך מצרים. אני חושב שהנקודה הזאת היא נקודה משמעותית בפשט הפשוט. הוא זה הציט ניצוץ של תקווה. פרעו הוא לא המוות. פרעו הוא גם מת. פרעו הוא גם בן אדם. פרעו הוא ניתן באיזשהו מקום לצאת מתחת לדיכוי שלו. אולי היה שם תקווה שהמלך החדש הוא יהיה טוב יותר, כן, ויהי בימים הרבים ההם וימות מלך מצרים, כן, אין לנו שם אינפורמציה על הפרעה החדש שבא אחריו, כן, אין פה המלכה ויקום מלך חדש אשר לא ידע, זה כבר היה לנו את זה, כן, זה מה שהתחיל את הסיפור, כן. בכל מקרה, אני לא בדיוק יודע והייתי רוצה לדעת מה בדיוק לעשות עם הסתירה הזאת, כן? שבביקורים, כן? ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, כן? וירא את עוניינו ואת עמלנו ואת לחצנו. אז לפי הביאורים שאמרנו על עוניינו ועוד מעט נראה עמלנו ולחצנו, הכל מסביב של הרצון שלהם להרבות חיים. תכף אנחנו נראה, כן? אבל ונצעק אל השם, זה לא מצאנו, זה כאילו עומד בסתירה. לא, אבל בהמשך שספר שמות לא מתוארות עוד צעקות וקריאות לשם, אולי שהן יותר מתאימות לזה? אחר כך, כשמשה במדיין, לא נאמר גם ש... זה בדיוק לפני שמגיע, יש שם ספרי שמות אגב.
כן, לא, זה בדיוק לפני, הוא במדיין, וזה בדיוק לפני שהקדוש ברוך הוא מופיע לפניו בסנה. מתי הם צועקים אל השם? בוא נאמר, אם היה פסוק כזה, נכון, היו מביאים אותו. כן. גם אני שמעתי, נעקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם. אפשר לומר, כאילו, מה זה שוואה? שוואה זה אולי זה בקשת ישועה. כן, אפשר לומר שמדבר משוואתם, אפשר ללמוד משם שהם פנו אל השם. אבל לא, הם צורקים אל השם, אני חושב, ליד הים, ים סוג. בשבילי זה מקסים, אתה מבין? בשבילי זה מקסים. כי הקדוש ברוך הוא, תתפלל, זה לא הנקודה. מה נהיית? מה נהיית? נהיית אדם שלא מוכן עוד לסבול את העבדות, את הפיווח הזה, את העינוי הזה, את הדכתוך והשיעבוד. אתה נהיית אדם כזה? עכשיו אתם מתחילים לעניין אותי. כן? זה הכל. וזה לא, כאילו, לשפוך שיח זה טוב, אני לא נגד לשפוך שיח. אבל זה לא הנושא. כי כל השטר חוב הזה, שעם ישראל צריכים לפרוע, הוא הבירור שאברהם אבינו ביקש, שיגיעו לכדי דעת. כן? שיגיעו לכדי דעת. Very interesting. זה באמת העבודה שכתוב שם במשמות, על העניין הזה של הפרך. זה שם, כן, זה מרגישו באמת שהם לא במקום שלהם. כן, לגמרי, לגמרי. זה בארץ לא להם האולטימטיבי. כן. זה ניכור, ניכור עצמי, חוסר תועלת, חוסר ביטוי, וגם מה שאתה נותן לי לבטא, זה לא אני. אני עושה כביסה. כמה אתה מועיל לעולם שאתה עושה כביסה? כן, אבל זה עבודת נשים, כאילו זה לא העבודה שלי. זה לא העבודה שלי. אנחנו נותנים לך עבודה שהיא לא תועיל, לדעתי אנחנו עוד מענים אותך עוד יותר, נותנים לך עבודה שהיא תועיל, אבל היא לא שלך. זה מאוד עמוק המדרשים של חז"ל על התיאור הזה, כי הניכור הזה מן העבודה זה הטיעון המרקסיסטי הבסיסי, הצודק, שבעולם הלא מתועס, כן? אז האדם הוא מעורה ביחד עם עבודתו, כן? יש לו את המשק, יש לו את החווה, יש לו את הסריגה, יש לו את ה... כאילו, החיים שלי הם מצמיחים ביטויים שהם מהווים בעצם את המאוד שלי, את המאוד שלי. בכל מאודיך, מה מונחה? בגלל שאנחנו חיים מציאות קפיטליסטית, אז מה מונחה? זה כאילו כמה כסף יש לך בבנק. זאת לא הכוונה. זאת לא הכוונה. מה מונחה, הממון אצל חז"ל, זה הדברים שאתה אספת, הם המציאות המאודית שלך, היצירתיות שלך. רק ככה אפשר להבין למה
יש צדיקים שממונם חביב עליהם יותר מגופם. הראשון שבהם זה יעקב אבינו. מה? מה זה הדבר הזה? כן, שהוא חוזר הפחים קטנים ומסכן את גופו. אני מבין את זה לגמרי, ממש מבין את זה, שלא, אף פעם לא יהיה במצב הזה. אבל היצירה שלך היא התשומה שלך למציאות. והמהות של האדם היא ההטבה הזאת, הוא להיטיב לעולם, להיטיב ליקום. כן? וזה הממון, זה המאוד שלך, זה המאוד שלך, זה מאודך, זה הממון שלך, כן? עכשיו, אם אני בא אליך, כן, אני בא אליך, לא בא אליך, יש, היה בדיחה, בטח סיפרתי את זה כאן, של, לא זוכר את השם שלו, היה קומדיון, כאילו, בדרן אמריקאי יהודי. אז תמיד באמצע התוכנית של קומדיה, היה צנה כזאת של שודד בא אליו עם אקדח, ואומר לו, your money or your life? כאילו, your money or your life? עכשיו כל הצחוק שלו היה שהוא קמצן כזה, כאילו, your money or your life? says, I'm thinking, I'm thinking. כאילו, אני חושב על זה. עכשיו הצחוק הוא כאילו, ברור ש- your money. אבל בוא נחליף את זה לכל מה שיצרת. אתה נגיד, לעשות את זה מגושם ומורגש. כל דברי התורה שאי פעם אמרת. כל היציורים שציירת. לא יודע מה, כן? או אנחנו שופים את כל זה, או שופים אותך. אני לא בטוח ששם ההבחנה היא, כאילו, הלכתית, כאילו, אתה לא יכול להקריב את חייך. אבל שם אני יכול לדמיין, I'm thinking. כי כל חיי הושקעו בזה, הושקעו בזה. זה מה שאני מועיל למציאות, זה מה שאני מועיל לעולם. העינוי הזה להפוך אותי לאדם עני, זה לקחת ממני כל היכולת להועיל, להיטיב, להפרות את המציאות. אז, כן, אז או שאנחנו עושים לך דברים שלא מועילים כלום, או שאנחנו עושים לדברים שהם לגמרי מנוכרים ממך. אז הטיעון המרקסיסטי הוא בחברה הקפיטליסטית המתועסת, כן? הוא ראה את זה, ולדעתי הוא בצדק. אנשים במקום לאגור כוח יוצר ולהביע את זה בעבודה שלהם בעולם, כן? הם היו נשלטים, הם נשלטים על ידי היוצרים, שאין להם גם כן עניין בתועלת הזאת לעולם, יש להם עניין לאגור כסף, לאגור ממון במובן המודרני של הממון, כן? והעובד הוא מנוכר מן התוצאה, הוא בסך הכל עובד שם עבור מישהו אחר, כן? כדי לקבל כסף, שאין בזה שום סיפוק, מפני שזה לא ביטוי עצמי, העבודה שלו מנוכרת לגמרי ממנו, כן? ולכן החברה הקפיטליסטית המתועסת, היא יוצרת מצב שהולך ומנקר את האדם מן העבודה שלו, והופכת את זה ליותר ויותר לעבודת פרך, שפשוט שוברת אותו, עבודה קשה, ובסופו של דבר לעינוי. כן? אבל הוא מגיע, הוא מגיע לבית החרושת עם המברג, אם ראיתם פעם את ה-Modern Times של צ'רלי צ'פלין, כאילו הוא יושב שם באיזה פס ייצור, וכל היום הוא עושה ככה, ואז המכונית עוברת הלאה, והוא כל היום הוא עושה ככה. אין לו שום קשר בין הפעולה שלו לבין שום פרי או תוצאה. אז הוא מחפש בחיים משהו שיחזיר לו את צורת אנוש, שצורת אנוש היא לפרוט ולרבות, בכל המובנים, כן, בכל הממדים. אז אני מאוד, מאוד מזדהה, והניתוח הזה, המרקסיסטית, היא נוקבת, הוא לא היה רשע, כאילו, היא נוקבת, הוא רצה להחזיר לאדם את הקומה השלמה שלו, לא מתוך אידיאולוגיה, מתוך אמונה באדם, כיצור יוצר שאמור שהעבודה שלו תהיה ביטוי של טעם העץ כטעם הפרי, ממש, כן?
הקומוניזם זה, זה, זה כישלון מוחץ בעולם, לא בהכרח בגלל האידיאולוגיה או הרצון שעומד מאחוריו, אלא בגלל כל מיני סיבות אחרות שהן מעניינות לעצמם, כן? באמת מעניינות לעצמם. אבל אני אומר את זה בהקשר הזה, כן, אולי זה לא כדאי לעשות את האסוציאציה הזאת, כן? אבל הניתוח הוא ניתוח מאוד נכון, ופרעו הוא מנצל את זה, ככה שוברים מוחו של האדם, אתה עושה לו עבודות שפשוט לא שייכות לו. לכן זה כל כך חיוני, כן, שאדם יאמין בעצמו, זה הכל מתחיל שם. אני מאמין שיש לי מה לתרום, מה להביא, שבסופו, בשורש השורש, מה להועיל, מה להפרות, כן, מה להצמיח. וכשפתאום הקונספציה, הפרדיגמה שלהם, אנחנו תקועים כאן, נשבר, כי מת מלך מצרים, אז הם פתאום, פתאום כאילו, אתה מבין, פתאום השתחרר הדמיון, it could be different, זה יכול להיות שונה. ואז הם זעקו מן העבודה, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, אלו בני אברהם, יצחק ויעקב. אלו בני אברהם, יצחק ויעקב. אני זוכר את אלה שויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ויעקב. אבל עד אז הם לא היו ניכרים כבני אברהם, יצחק ויעקב. הם קיבלו את זה. הם לא ברחו, הם לא אמרו, תשמע, אם זה העסקה, היינו פה בארץ גושן, עכשיו אתם מתחילים להעביד אותנו, אנחנו בורחים. הם לא. הם איבדו את זה. הם איבדו את זה, לדעתי. פשוט איבדו את זה. בסדר, נשאר עוד קצת, הכל יסתדר, יהיה בסדר, בסדר, אתה רוצה שנעשה את זה, אוקיי, נעשה את זה, ולאט לאט, זאת ההתחכמות שלהם, זה הרוע בבסיס שלו, כן, לאט לאט הוא הצליח לדכא את הרצון הפנימי, הבסיסי, הקמאי, לחירות, כן. אוקיי, it's the real thing, זה לא, אוקיי. תודה רבה. תפילה? זה נוחה מייסר.